בוקר טוב, המצב נמשך והשיעורים שלנו על קופים נמשכים. השיעור היום מיועד, הייתי אומרת, לתלמידים בני 12 עד לגיל התבגרות, זאת אומרת עד לסוף גיל ההתבגרות. לצעירים ולמבוגרים הייתי אומרת לקפוץ על כמה, לדלג על כמה נושאים, כמו לדוגמה לדלג על נושא של הארי הודיני, האדם שהיה מפורסם בכלייה עצמית ובפריצת כל מיני מכשולים. אלה היו דברים מסוכנים, גם למבוגרים להסביר שהבטיחות של אדם חשובה ביותר, אבל שיש אנשים שמתפרנסים בצורות מוזרות, ואפשר לדבר, אני יודעת מה, לוליינים ואנשים שמותחים חבל, וכן, לא, להסביר שזה אך ורק למטרות בידור, לצעירים בכלל לדלג על זה. אני גם מדברת קצת על הקופים הגדולים, יש כאלה שרוצים לדבר בכלל על עניין של התפתחות יצורים. אני לא חושבת שאפילו לפי דרווין אנחנו באים מן הקופים, אני חושבת שזאת אי הבנה של כל התיאוריה של דרווין. אני לא מזכירה את דרווין, אני יודעת שבחלק מן הבתים זה בסדר ובחלק מן הבתים זה לא, אז זה הכל לבחירתכם. בעיקר בסוף אני מזכירה שאם אתם רוצים להפוך את השיעור הזה לצעיר יותר, אז כמו שאמרנו לדלג על כמה נושאים, והרעיונות להמשך השיעור יהיו שונים מאלה שאני מציעה לכולם ומאלה שאני מציעה לבן אדם מבוגר. אבל הנושא עצמו אינו מכאיב לאף אחד, ואוהבים קופים, הם מאוד מעניינים. אולי מעניינים יותר מאיתנו. טוב, אז לאחר שדיברנו על חוקרת השימפנזים ג'יין גודול, היום אנחנו ממשיכים לדבר על קוף אחד דווקא נוסף ומאוד מעניין, בשם קן אלן. תכף נדבר עליו. מה אנחנו צריכים? עט או עיפרון בשבילנו לכתוב, עיפרון בשביל תלמיד שמעדיף או שלא מבודד את האצבע, ואם אנחנו לא רוצים להחזיק, כן? להחזיק לו את היד כהתחלה, ואחר כך אנחנו משחררים לפני שמצביע, ניתן עיפרון עבור רגע ההצבעה. בינתיים הספקתי להדפיס את דף האותיות, אנחנו שולחים קישור, שמתי את זה במעטפת פלסטיק, והידקתי את זה סביב החלק הפנימי של מגבת נייר, כמו שאמרתי, מאוד מאוד יוקרתי. אני רוצה בצורה כזו להציג כל פעם בפני התלמיד שתי שורות. זה אומנם לא תמיד אידיאלי, כי זה קצת צפוף, אבל השדה הוויזואלי הוא קטן יותר מאשר לוח אותיות שלם, פלוס העניין הזה של הכפיפה הזאת, זה קצת לפעמים עוזר. מי שרוצה להתחיל למצוא אותיות, אני מציעה את האותיות משום מה צד ימין באמצע יותר קל מאשר יד שמאל, לא, זה בעצם לוגי, כי צריך למתוח יותר, ואפשר להתחיל בעזרת זה ששמים סקוטש טייפ שקוף על האותיות שאנחנו רוצים שיבחר. לא כל הזמן, בבקשה, מפני שזה נוגד, אז הוא לומד שאני צריך לשים את האצבע שלי איפה שיש סקוטש טייפ. אז לאו דווקא, אבל אנחנו רק רוצים קצת להבליט וגם לתת פידבק משושי. אפשר להגיד אם הבחירה שלי היא בין מם לסמך, לשים על שני אלה, כן, את הסקוטש טייפ, כדי בכלל להתניע. אז הוא עדיין צריך להחליט, אבל הוא יקבל פידבק משושי. אוקיי, רשמתי לי את הכל, כהרגלי זה לא תמיד הכי מסודר, אבל זה רשום. אז בואו נתחיל. יש 4 סוגי קופים שהם מן הנחקרים ביותר, ויש כאלה שקוראים להם קופי אדם, אבל יש רבים שקוראים להם הקופים הגדולים. אז בואו נראה איך קוראים להם. האם קוראים להם הקופים הרועשים, רש, וו, עין, שין, יוד, מם, או האם קוראים להם הקופים הגדולים, ג', ד', ו', ל', י', מ', 2 פתקים, פתק ראשון בצד ימין, פתק שני בצד שמאל. דרך אגב, מדוע הסדר הקבוע הזה? זה עבור אלה שאינם מסתכלים. הם איכשהו שומעים בחלל, יודעים בערך איפה נמצאת כל בחירה.
ויוכלו להצביע גם בלי להסתכל בכלל. יש כאלה שלאט לאט לומדים את הסיבולת של הסתכלות על גירוי ויזואלי שאנחנו בוחרים עבורם. לחלק זה מאוד קשה. אוקיי. אז מי הם הקופים הגדולים? הקוף הגדול ביותר, הגורילה. אם מי שרוצה יכול לאיית, והמורה או המלווה או מי שאתם עושים רשימה, הקופים הגדולים, וכל פעם שמאיית משהו מוסיפים את זה לרשימה. כך תהיה לכם מחברת שמראה על מה עשיתם בשיעור. הקוף הגדול ביותר, הגורילה, הקוף שהוא החברותי ביותר, הבונובו, הקופים החמודים שגם דיברנו עליהם פעם שעברה, השימפנזים, והיום אנחנו נדבר על קוף כתום ושעיר מאוד, והוא נקרא אורנגוטן. מי שרוצה באמת ואוהב כבר לאיית מילה ארוכה מאוד, לאיית אורנגוטן בבקשה, ואו שתוסיפו את זה לרשימת הקופים הגדולים. אם התלמיד לא מאיית אחד זה גם לא נורא, הרי זה לא צריך להיות את כולם הוא איית, או שפשוט נגיד גם האורנגוטן הוא מה? האם הוא צעצוע, צדיק עין, צדיק וו עין, או האם הוא קוף גדול, קוף וו פי סופית, ג' ד' ו' למד, בסדר? שתי בחירות. או איזה מין קוף הוא, ושיאייתו גדול. אוקיי? זה הכל ניתן לשיקולכם לפי ההתקדמות באיות של התלמיד שלכם והסיבולת. אלה הם קופים ללא זנב, שלכולם יש מוח גדול יחסית, ושהם בעלי אינטליגנציה גבוהה. מה יש להם? האם יש להם כף רגל גדולה, ריש ג' למד, או האם יש להם מוח גדול, מ' ו' ח', והייתי מוסיפה מוח גדול יחסית, אוקיי? והייתי אומרת, אנחנו החוקרים חושבים שישנו קשר בין מוח גדול יחסית למידת הייצור, לבין אינטליגנציה. מה זו אינטליגנציה? אינטליגנציה זה סוג של חוכמה, או זו תכונה של ייצור חושב, שיודע לחשוב, איך שאתם רוצים, ותנו לו לאיית את מה שאתם מחליטים. הם מראים לנו את החוכמה שלהם, או את האינטליגנציה שלהם, על ידי היכולת שלהם ליצור לעצמם כלים. מה אנחנו רואים אצלהם? אנחנו רואים אצלהם את היכולת ליצור כלים, כף למד י' מ', או את היכולת ליצור שירים, או לאיית או לבחור. לפי התרגום המילה אורנגוטן, פירושה האיש מהג'ונגל. בואו נראה מדוע קראו להם אנשים, אולי מפני שהם גדולים, אולי מפני שהם מרשימים, אבל בכל אופן זהו תרגום המילולי, לא יודעת כרגע מאיזו לשון אסיאתית אני חושבת, אתם יכולים לבדוק. השימוש בכלים והיכולת לבניית אביזרים, הם, השימוש הכלים והיכולת לבניית אביזרים, משמשים את הצורך במציאת מזון. מה הקוף הזה רוצה למצוא לעצמו? בואו נחזיר את זה לרמה כן. האם הוא רוצה למצוא לעצמו חבר או מזון? עכשיו, מי שמלמד אנשים מבוגרים יותר, או מי שעבר על יסודות שיעורי ביולוגיה, אולי כבר למד עם התלמיד שלכם את המאפיינים של ייצור חי. זה משהו שאני מאוד ממליצה. חלק מהתלמידים הקטנים שלנו, קשה להם להבין מיהו ייצור חי ומיהו בובה, גם עקב מה שעושים איתם בחינוך מיוחד, שמביאים בובה ומשחקים כאילו תן לה יד, תגיד לה שלום, זה מאוד חמוד, אבל באיזשהו מקום צריך להסביר, גם הסרטים מצוירים, מתאים, כן? אז המאפיינים של ייצור חי הם הצורך במזון, האפשרות והצורך להפריש, מה שהגוף אינו צריך, תנועה או תגובה, נשימה, ואני משוכנעת ששכחתי משהו, אבל יש כ5 מאפיינים, וכן, הצורך בסיסי
אחד מן הצרכים הבסיסיים הוא מציאת מזון. ואנחנו יודעים, ראינו, יש לנו עדויות לכך שאורנגוטן יודע ליצור לעצמו כלים כדי למצוא מזון. מזון זה משהו שבן אדם, לתלמיד צעיר יותר, משהו שבן אדם לובש או אוכל, בסדר? לבחור או להיית. אוכל זאת מילה מאוד, רואים אותה בהרבה מקומות, לא מזיק להיית. עכשיו, הלמד נמצאת בקצה. קשה להגיע בדרך כלל לקצה, כי צריך להצטלב ככה, אז פה אנחנו יכולים להגיד עוד קצת למעלה, רואה ממש בקצה, או לעשות מין, כן? ומגיע בסדר. ואם לא, בוא נעשה פעמיים את התנועה להגיע ללמד, פעם שלישית תנסה בעצמך. והאורנגוטן גם הראה לנו שהוא יודע לבנות לעצמו סוג של מטריה, מורכבת עלים, כמגן מהגשם. מדוע הוא היה צריך מטריה או גג, ליצור לעצמו מטריה או גג? מפני שהוא לא רצה להתרטב בחול או בגשם, אוקיי? והיצירת הכלים הזו מראה על יכולת חשיבה. חשוב לנו גם לציין, יש פה את העניין הזה שאני לא רוצה בשום פנים ואופן ליצור מקביל בין התלמידים שלנו ויכולת ההתבטאות שלהם, בשום פנים, שזה בכלל לא עלה על הדעת, אז אולי אני לא צריכה להזכיר, לבין בענייני יכולת קומוניקציה. אני בחיים לא לימדתי, או שמאוד דווקא כן, מאוד נזהרתי, כשלימדתי על קוקו, הגורילה שמשתמשת בשפת סימנים, ואני חושבת גם בסטיקרים. להיזהר שאנחנו לא נגלוש, להיזהר שאנחנו נבודד את האינטליגנציה האנושית, מזו שאנחנו מצאנו אצל חיות. אם אתם בכלל דואגים לנושא הזה, אני מאוד רוצה להיזהר, כי אז לכן אני מזכירה, שחשוב לנו להגיד שאנחנו רק מסתכלים על יכולת החשיבה של הקופים, אנחנו על כל הקופים שראינו, הם ידעו לטפס, והם ידעו להשתמש בחופשיות ברגליים, גם ברגליים וגם בידיים שלהם. ואפשר להראות אורנגוטנים מטפסים, כעובדה לכך שיש שליטה מלאה בארבעת איברי הגוף. אוקיי, מה שאנחנו בוחנים אצל הקופים אמרנו, זו יכולתם להמציא וליצור שיר או כלי, אוקיי? אורנגוטן אכן אוכל טרמיטים או נמלים כחיות מתחת לפני השטח, ממש קצת בתוך האדמה, בתוך בורים, וכדי להגיע אליהם הוא היה צריך לבנות לעצמו מקל. עכשיו, אם אנחנו רוצים לפתח מחשבה לוגית, בוא תחשוב שנייה מה אפשר למצוא בג'ונגל כדי ליצור מקל. האם אתה חושב שלמקל שימושי יותר עלה, או ענף של עץ, אוקיי? ואם לא, אם אין בחירה, אז תחשוב שנייה, אני צריכה משהו ארוך ומשהו קשיח, אוקיי? ונכון, יפה מאוד, הוא אכן מצא לעצמו מקל, וגם כל מה שהיה צריך לעשות, זה להטמיע, לשים את המקל הזה קצת לתוך הקנים של הטרמיטים והנמלים, ורק ללקק אותו, וככה קיבל את החלבון שלו. עכשיו, מי שרוצה יכול להיכנס לשיעור על אבות המזון, חלבונים, פחמימות, מה שאתם רוצים, אפשר אפילו לכלול ומתאים לתקופה הזו, אכילה רגשית. אני הייתי מקבלת את זה בהבנה, שזה טבעי כיום, זאת הצעה שלי, אבל אני לא, כל מה שקשור לאכילה אני לא דוגמה טובה, אבל הייתי אומרת שתוך כדי כך חשוב לנו לשמור על הבריאות שלנו. זה אני תמיד מנסה להסביר לתלמידים, שהם חשובים, הם אחראים
ל-well-being שלהם, לשלומם באיזשהו מובן, ואם יכולים לבחור משהו שיותר בריא, ככה תמיד יותר טוב, כמובן לא תוך ענישה או איומים או טוב, כמו כולנו במצב הזה. אז מה יש להם? מי שרוצה להתעמק, מה הם מקבלים מן החרקים? הם מקבלים חלבון, או מה אוכלים הקופי האורנגוטן כדי לקבל חלבונים בלי להיכנס, כן? חרקים או תעשו משהו או נייר, בסדר? משהו בלתי אפשרי. ולנו בני אדם, מי שרוצה, איפה יש לנו חלמונים וחלבונים? יש לנו את זה בממתקים או בביצה? מי שרוצה, אוקיי? להיכנס לזה, עד כמה שאתם רוצים. וכדי ליצור לעצמו גג במטריה מן הגשם, מה אתה חושב היה שימושי כאן? לאסוף הרבה עלים או לאסוף הרבה מאוד אבנים, אוקיי? שוב נשתמש בהיגיון. נכון, כי מעלים אני יכולה לבנות מעין, אני חושבת קוראים לזה סכך, ראה דברים שאנחנו יכולים ליצור בשביל הסוכה, למרות שאנחנו משאירים את הגג פתוח, כדי להראות שאנחנו קרובים לטבע, או שתלותנו באלוהים, איך שאתם רוצים להסביר, אבל לנסות לקשר את זה לדברים שהם מכירים מניסיון קודם. יצירת הכלים הזו, וגם שמירת הכלים הזו לפעם הבאה, מראה על יכולת תכנון וביצוע, אוקיי? ופה אתם יכולים לעצור, ולבן אדם מבוגר יותר להסביר, אפילו מה כלול בבניית בניין או בתכנון חדר, אני מתכננת איפה אני צריכה ואחר כך מבצעים, ואו לצעירים יותר זה מראה על יכולת שריקה או יכולת תכנון וביצוע, בסדר? ואלה הם אכן סימנים לאינטליגנציה. עכשיו מי שמחפש ברשת וביוטיוב יכול למצוא הרבה מאוד סרטונים על קופי אורנגוטן, והם הרי מאוד מאוד מפורסמים באיך שהם מחקים את בני האדם. טוב, עכשיו מתחיל השיעור. היום רצינו לדבר על קוף בשם קן אלן. והקוף בשם קן אלן, דרך אגב מי שרוצה לפרט הוא נקרא כך מפני שמישהו לא אהב את הבוס שלו בגן החיות, בוס חיצוני מגן החיות, ואותו בוס לא היה הכי יפה, והוא החליט לקרוא לקוף קן אלן. אני שם את זה בסוגריים, מי שרוצה להיכנס, אני לא אוהבת לעשות בדיחות על חשבון יצורים ואנשים, אבל אפשר להכניס את זה בתור דבר מגוחך, מפני שקן אלן, אותו אורנגוטן היה מאוד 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 התפרסם, ולא בזכות היופי, אלא בזכות האינטליגנציה. הוא חי בגן החיות של סן דייגו, שעיר במדינת קליפורניה שבצפון אמריקה. עכשיו זה הזמן למפה, איפה זה, מה זה צפון אמריקה, איפה ארצות הברית, איפה קליפורניה. אם אתם רוצים, מי שיש לו קרובים בסן דייגו, אז ועוד איך, כן, כמובן. קן אלן, או האורנגוטן הזה, התפרסם בגלל היכולת שלו להתגנב פעמים רבות מאוד מן המכלאה או מן המתחם שלו בגן החיות. בזכות מה הוא התפרסם? בזכות זה שהוא יצא אפשר לעשות פה מגירה או מתחם, או מגירה ומכלאה, איך שאתם רוצים. מי שרוצה להיכנס לעניין הזה, מדוע קוראים לזה מכלאה, האם החיה כלואה, השקפות שיש בבית, או שפשוט לעזוב את זה. דרך אגב, למבוגרים יותר, קראו לו הארי הודיני, הארי מלשון שיער באנגלית, והודיני, בשם אחר היה, אני חושבת אריק וייס, היה הודיני, התפרסם, כן, הודיני, והשם הפרטי של הודיני האמיתי היה הארי, כמו הנסיך לשעבר מאנגליה, אבל קראו לקן אלן כזה בצחוק, מי שאצלו בבית מדברים אנגלית, הארי מלשון hair, לפני שהוא, אז אפשר באמת לעשות מדוע קראו לו הארי,
האם זה מפני שהקוף אורנגוטן הוא מאוד שעיר, או מפני שהוא מאוד נמוך, כן? לתת משהו בלתי אפשרי, כי אולי הם לא מומחים לאנגלית. על הנושא של הודיני הייתי מרחיבה לאנשים מבוגרים, מפני שתמיד מעניין לאן יכול להתגלגל בן האדם. והסיפור החיים המוזר הזה של הרי הודיני יכול להיות מעניין, אפשר לדבר על הסתכנות של בן אדם, כמה שווה להסתכן עבור פרסום, ולצעירים הייתי מדלגת, מפני שכל הרעיון של מה שהרי הודיני, המצבים שהוא שם את עצמו, זה מוגזם, כן? מה שבארצות הברית היו רושמים בטלוויזיה, do not try this at home, כן? אל תנסו את זה בבית. לזה אפשר לנצל לחבר'ה שאוהבים להגיע למקומות מסוכנים, כמה חשוב לשמור על עצמך. ושהדברים האלה, כל הדברים האלה שאנשים שעושים תרגילים בקרקס והולכים על חבל מתוח, זה אך ורק אם יש רשת למטה, וגם זה לא מומלץ. ואתם יכולים לצחוק על עצמכם שאתם בחיים לא הייתם מוכנים לעשות את זה. טוב, אז לפי מה שמתאים, איך קראו לו, אוקיי, אמרנו את זה, על שם הודיני, מפני שגם הוא היה ידוע בפריצת איפה שקלו אותו, איפה שהוא ביקש את זה, הרי הודיני, והוא עשה את זה לעצמו בשביל פרסום. אוקיי. סך הכל, קן אלן, הקוף שלנו, נמלט מן המתחם שלו יותר משלוש פעמים. זאת אומרת, זה קרה גם לאחר שגן החיות שם לב שהוא עושה את זה. רוב הבריחות התרחשו סביב שנת 1985. עכשיו, אין דבר מעניין בכלל בשנה 1985. חוץ מזה שהייתי יותר צעירה. אבל מפני שכרגע התחלנו את 2026, הייתי אומרת, אנחנו ב-2026, שזה קרוב מאוד, אם אנחנו נוריד אחד, אנחנו נגיע ל-2025, זאת אומרת, זה בערך כמו, והייתי רושמת מתחת את ה-1985, ופשוט הייתי שואלת לפני כמה שנים זה קרה שקן אלן ברח מגן החיות בסן דייגו. לפני כמה שנים בערך זה היה. והייתי מראה שכאן יש לנו את ההבדל, ואנחנו צריכים להוריד את 8 מ-12. או, לצעירים יותר, כל פעם שצריך לעשות בחיסור, זה קצת יותר קשה מחיבור, לצייר ציר מספרים. ציר מספרים אפשר לעשות, אני חושבת שכל מורה רגיל עושה את זה, ב-1, 2, 3, ופשוט לעשות חיבור צעדים קדימה וצעדים אחורה, או שפה אנחנו יכולים לשים באמצע בערך את שנת 2005 או את שנת 2000, מה זה משנה, בסדר? ולהגיד כמה צעדים יש לנו, נעשה 2005 כי זה יותר סימטרי, בסדר? ולעשות ציר מספרים. ציר מספרים מאוד מומלץ להיסטוריה, דברים של היסטוריה, אפילו פרה-היסטוריה, כשיש לנו את שנת האפס כעוגן, ואנחנו מסבירים מה זה לפני הספירה ואחרי הספירה, שזה חשוב בספירה הנוצרית או בעולם המערבי, ואנחנו כדי להראות, כדי קודם כל להראות, להכניס את הרעיון, זה עכשיו לא שייך לקוף שלנו, כן? אבל כדי להסביר את הרעיון של מינוס, כן? שיש לפני, כן? ומינוס, כדי בכלל להכניס את זה, שזה קיים לא רק בשנים, וכן, כדי להראות את ההבדל. זה נחמד מאוד כשעושים להגיד ציביליזציות, ואתם מראים את מצרים העתיקה, את יוון העתיקה, את רומא העתיקה. טוב, בואו נחזור לקוף שלנו, אבל זה תמיד נחמד, וזה גם עוזר בחשבון. לאחר שהתחיל לברוח, התחילו להתקין לו מכלאה מיוחדת. לדוגמה, סידרו לו מכלאה שבה הקירות היו חלקים לגמרי. איזה מין קירות סידרו לו? ירוקים או חלקים. ומדוע? מפני שאם אתם מסתכלים על קופים או על כל ייצור מטפס, בדרך כלל
צריך משענת, הייצור או הקוף צריך משענת לרגליים, ומשהו למתוח את עצמו כדי לעלות בשביל הידיים, או הוא צריך משענת גם לידיים וגם לרגליים. מדוע אותו קיר היה חלק? כדי למנוע מקן אלן שתהיה לו פרסומת כלשהי או משענת כלשהי. אני מצאתי שתי מילים באותו האורך, בסדר? זה הזמן לאנשים מבוגרים בכלל לעבוד אולי על מילים מן השורש, להישען, כן, כל מיני דברים, סתם נחמד, מדוע לא מזיק. ומה שמעניין, מה שהיה מעניין, שלמרות זאת, קן אלן המשיך וידע לצאת מן המכלאה. שמו עליו, כדי לשמור עליו, להסתכל איך זה קורה, היו מין בלשים ששכרו, שהתחפשו או התנהגו כמו מבקרי גן חיות רגילים. והם היו צריכים לצפות בו כדי לראות איך הוא מצליח. אז אנחנו יכולים לשאול, אותם אנשים שרצו להבין מדוע קן אלן מצליח לברוח, מה הם היו צריכים לעשות? הם היו צריכים לקפוץ או הם היו צריכים לצפות בו. בסדר? נעשה בחירות שלא קרובות זו מזו, אבל מי שיודע להיית, לצפות, כן? ואנחנו גם יכולים לכתוב, מי שרוצה שתשמר לו מחברת, אנחנו כותבים כדי להבטיח, המורה יכול לפתוח, זה יכול להיות מוכן מראש, כדי להבטיח שכן אלה לא יצליח לברוח יותר, שמו עליו בלשים, שתפקידם היה, והוא ממלא את המילה חסרה, ואתם רושמים אותה, וזה נשאר אחר כך דווקא יפה. שיודע לכתוב בכתב יד, ודאי, או יכול למלא את המילה גם בכתב יד, זה לא מזיק. עכשיו, אחר והמילה הזו ידועה, לאחר שמעייתים, גם אפשר לרשום אותה, זאת אומרת, פשוט להעתיק. אם זה למטרה הזו, והמילה הייתה ידועה מקודם, זה לא מזיק בכלל. ומה שמעניין זה שכן אלן הצליח לרמות אותם, או לשחק איתם, כשהם הסתובבו בשטח, הוא שיחק אותה שהוא חף מפשע. פעם אחת היה לו מין כלי שהוא יצר לעצמו, כדי לעזור לעצמו לברוח, וכשהם היו בקרבה, הבלשים האלה, או האנשים שצפו בו, ששילמו להם דרך אגב, זאת הייתה עבודה שלהם, הוא פשוט, הוא לא זרק את זה, he let go of it, הוא הפסיק להחזיק את זה, זה נפל לו כזה, והוא שיחק, אני לא חושבת שקוף אורנגוטן יודע לשרוק, כדי לראות חף מפשע, אבל אני ככה מדמיינת את זה לעצמי. וזה פשוט, זה חמוד. אוקיי. אז בזה הוא הצטיין. ופעם אחת הוא גם לקח, אני חושבת, בת זוג או חבר שלו יחד איתו, זאת אומרת, הוא לא תמיד היה לבד כשהוא ברח. עכשיו, אתם תשאלו מה עשה קן אלן אחרי שהוא עזב את המתחם שלו, את המכלאה שלו. הוא לא עשה בלגן גדול, הוא לא... טוב, פעם אחת אני חושבת שהוא הלך לסגור חשבון עם אורנגוטן אחר, אני לא יודעת העניינים בין אורנגוטנים, לא רוצה פה לנקוט עמדה, אבל לרוב הוא הסתובב חופשי בגן החיות, פשוט הסתובב בגן החיות. אז אפשר לשאול גם את התלמידים הקטנים, מה אתם חושבים קן אלן רצה לעשות? הוא רצה, והם יכולים, ותתנו להם בחירות, מה שאתם רוצים, ללכת לבריכה, לאכול גלידה, ובואו נראה מה הוא באמת עשה. בסדר, בשביל חמוד, מדוע לא? או אחר כך בכלל ליצור סיפור ילדים מזה, ותכף אנחנו נדבר יותר על סיפורי ילדים, בהמשך, ברעיונות להמשך. אבל הוא רצה להיות בן אדם חופשי, מה יש? ולטייל קצת בגן החיות. אוקיי, על זה עברנו. לקן אלן יצרו, טוב, תחשבו זאת שנת 1985 בערך, היה לו מועדון מעריצים, חיברו שיר לכבודו, השיר הוא באנגלית, אבל אני אשלח אותו
ברעיונות להמשך, בשיר חמוד על קוף שרצה להיות חופשי, והתמונה שלו הופיעה על הרבה מאוד חולצות טי, ממש מועדון מעריצים. עכשיו, לו זה היה היום, אפשר לשאול את המבוגרים יותר, איפה אתם חושבים שקן אלן היה, השם והתמונה שלו הייתה מופיעה? אינסטגרם, פייסבוק, כן? היו עושים סלפיז, מי שאוהב להצטלם, אפשר לדבר איתו על כל התרבות הזו כיום. אוקיי, זהו בעצם השיעור, הגרעין של השיעור, עכשיו רעיונות למעקב. חיות בגן חיות לעומת חיות בטבע, במיוחד חיות בר, בסדר? כל העניין של חיות בר לעומת חיות, איך קוראים לזה חיות בית, אבל אחר כך איפה יותר טוב להם? זה עניין של האם חשובה היכולת של הציבור לראות חיות בר וללמוד עליהן. האם המכלאות של היום הן טובות יותר? רעיון של ספרי ילדים, הסיפור של קן אלן היה ההשראה תחת הספר שנקרא לילה טוב גורילה, I think, Good Night Gorilla. שהוא ספר תמונות לילדים צעירים יותר. עכשיו, לילדים צעירים, ממש לעשות למצוא את זה, זה גם משמעת שיש באינטרנט, אפילו אם התמונות נמצאות באנגלית, להראות ולדבר על זה, לבקש, מה אתם, לילד שכבר יכול ממש לתקשר, מה היית, או לתת בחירות, מהי התמונה הבאה שהיית מצייר או יוצר עם קן אלן בספר הזה, ולאנשים בוגרים יותר, על ספרי ילדים בכלל לדבר, מה אתם חושבים חשוב שספרי ילדים יכללו, דברים חמודים, או דברים חמודים בלבד, או שיחה על קשיים ובעיות גם בספרי ילדים, האם זה טוב, האם זה לא טוב, לדבר על ההבדל בין מציאות לבין סרטים מצוירים, או לדבר על ההבדל בין מציאות למה שאוהבים להראות, אני יודעת מה, בטלוויזיה או בפייסבוק, לקחת את זה לאן שאתם רוצים, אבל בעיקר למבוגרים יותר, לדבר יותר על העניין של חיה כלואה, או רעיון של גן חיות כאבסטרקטי, ולצעירים יותר לדבר על הספר ילדים ממש. למבוגרים, אם מדברים על ספר ילדים, אני חושבת שכבר אמרתי את זה, להגיד, מה היית ממליץ לילד? היית חושב שילד היה נהנה, או האם אתה זוכר שכשהיית ילד, ממש להדגיש שאנחנו לא נותנים לו פה חומר לבן אדם צעיר יותר, כי הם כל כך רגילים לזה. אני חושבת שזהו בעצם. אני מקווה שהגרעין של השיעור היה שווה את זה. אני מקווה שלפחות זאת הייתה הזדמנות קצת להסחת הדעת, ותמצאו הרבה מאוד חומר על קופים. זהו. מה עוד? מתכון אולי עם בננות. טוב? אוקיי, יאללה.